כוכב לילה כתבה ריקי זקן. בשמיים יש לילה וכוכבים אוהבים, כל הכוכבים מטיילים בשדה הלילה, וכוכב אחד לא החליטי האם הוא נרדם או נשאר ער יחד איתי. הגעתי עד כוכב והוא גילה שמעט קר לו עכשיו, כיסיתי כוכב בשמיכה שאהב. הגעתי עד כוכב רחוק ולא קשור, וסיפרתי לו באוזן סיפור. תמונה מהיום, עם שמיים של תכלת ועצים ירוקים, הצבעתי על הדשא, על להקת התוקים. והנה מגלשה וקרוסלה ורקפת על הסלע, ילדים וחיות. ושמש זורחת, לפתע שוקעת, על תמונה צונח ערב. וכוכב עייף ולא סגור, אם יצליח להקשיב לסוף הסיפור. מפאה כוכב, נופלות עיניו, כיסיתי כוכב בשמיכה שאהב. לילה טוב, כוכב.